נכסים שהתקבלו במתנה, עסק שנפנה לפני הנישואין, חברה שנפתחה לפני הנישואין, על הנייר זה שלו. אבל מה קורה כשהשווי מזנק בזכות עבודה וניהול שהושקעו מולי בזמן החיים המשותפים? האם בן הזוג לא זכאי לשום דבר? אז אני אגיד לך, הנה עורך הדין אסף לטין, שמומחה בדיני משפחה, והוא יעשה לנו קצת סדר. שלום אסף. שלום. אני מנסה להבין, אתה יודע, אני מבין בנדל"ן השבחה. מה זה השבחה בדיני משפחה? זו סוגיה מאוד חשובה, שהרבה אנשים לא מודעים לה, והם לא מכירים, והם חושבים שאם נכס הוא חיצוני לשיתוף, למשל לפי חוק יחסי ממון, הנכס הזה הוא חיצוני, הוא נכס נפרד, והוא לא נכלל בשיתוף, אז לבן הזוג השני לא מגיע שום דבר. וזה לא המצב, ויש לכך השפעה דרמטית, השלכות דרמטיות, תוצאות כלכליות מאוד כבדות. כי פסיקת בתי המשפט קובעת ששווי ההשבחה שנוצר במהלך חיי הנישואים הוא נכס שהוא בר איזון. כלומר, ההשבחה עצמה שנוצרה בתקופת חיי הנישואים הוא נכס בר חלוקה שצריך להתחלק בין בני הזוג בחלקים שווים, גם אם אותו נכס הוא נכס נפרד לפי חוק יחסי ממון. זה דבר מאוד חשוב וטריקי הרבה פעמים, ויש על זה התדיינויות מאוד מסובכות ומורכבות בבתי המשפט. אני הקטן מנסה להבין איך אני בכלל יודע מה השווי שאותו אני מחלק. הרי אתה יודע, יש גידול טבעי, יש השקעה מוגברת. מה? אז מה שעושים, בדרך כלל למרבית הצער אין הסכמה. וכשאין הסכמה, בית המשפט ממנה מומחה, הוא ממנה רואה חשבון. ורואה החשבון, בדרך כלל מה שהוא עושה, בגס, גרוסו מודו, הוא בודק את שווי העסק נכון למועד הנישואים, ושווי העסק נכון למועד הקרע. וההפרש, הדלטה, זה נכס בר איזון, זה למעשה שווי ההשבחה, שצריכה להתחלק בין שני בני הזוג בחלקים שווים. רגע, עכשיו אתה מעצבן. בדרך כלל, אנחנו נגיע לזה, תכף אני אסביר, אני רק אשלים את המשפט, בדרך כלל, בן הזוג שהעסק שייך לו, הוא צריך לשלם לבן הזוג השני את מחצית ההשבחה. עכשיו, לגבי השאלה שלך, שעוד לא הגיעה, כי היא שאלה מעצבנת. אני קם ב-6 בבוקר, הולך, עובד, עושה, ובת הזוג שלי לא עשתה שום דבר. זה שלי! אז זו שאלה מצוינת. בת הזוג שלך לא צריכה לעשות שום דבר. מי שצריך לעשות כדי לזכות את בן הזוג השני במחצית שווי ההשבחה, זה אתה. זה שהעסק שייך לו. מה שקובע זה התרומה של בן הזוג שהעסק שייך לו, ולא התרומה של בן הזוג השני. יכול להיות שבן הזוג השני, אם לצורך העניין, אשתך פתחה חברה לפני מועד הנישואים, והיא עבדה בחברה ותפעלה אותה וניהלה אותה, ואתה לא דרכת שם. אתה בכלל לא נקפת אצבע באשר לחברה, אז פה הטעות. מגיע לך מחצית משווי ההשבחה של החברה שנוצרה במהלך חיי הנישואים. וזה על פי עקרון השיתוף. כל עוד קיים שיתוף בין בני הזוג, השיתוף הוא העיקרון הבסיסי של איזון משאבים, אז יש שיתוף גם לגבי שווי ההשבחה. אז כלומר, הנכס הוא חיצוני, אמנם לפי חוק יחסי ממון, כי הוא נפתח לפני מועד הנישואים או שהוא התקבל בירושה, אז הנכס חיצוני. אבל שווי ההשבחה נכלל בגדר השיתוף, ואותו צריך לחלק בין בני הזוג. אני לא מבין את ההיגיון. זה מאוד חשוב לדעת כדי לא לבלבל את הציבור שחושב. אם חושבים על זה לעומק, אז יש פה הרבה היגיון, למרות שזה קצת טריקי. ומה שיותר חשוב פה, וזו ההבחנה הכי חשובה, כי אתה יכול להגיד, אבל רק רגע, אותו נכס, או אותו היה משביח בין כה וכה. בדיוק. יכול להיות שהוא היה משביח בין כה וכה. וניתן דוגמה. לדוגמה, שאותה גברת, אשתך לצורך העניין, שאתה התחתנת איתה, היא קיבלה לפני הנישואים תמונה. והתמונה הזאת שכבה במחסן. אף אחד לא נגע בה, אבל הערך שלה השביח דרמטית כן. פי 3 במהלך חיי הנישואים. ההשבחה הזאת נקראת השבחה פסיבית, והיא לא ברת איזון. זה כבר הרבה יותר מורכב, אנחנו נשמע על זה בתוכנית הבאה. תודה, אסף. בבקשה. תודה רבה, עורך הדין אסף לטין. תודה רבה.